אתה לא חושש מכך שאנשים שמבקשים לשפר את יכולות הכתיבה שלהם ומחפשים ספר הדרכה לכתיבה, עלולים להירתע מהשם המחייב מאוד, רב-מכר? שאלה אותי חברה קרובה. למה שירתעו, השאבתי. בגלל השם הגדול, המבטיח, ואפילו המבהיל ענתה כשהיא מכריזה בקול רם ודרמטי את צמד המילים רב-מכר. אתה יודע, יש אנשים שבסך הכל רוצים לכתוב טוב יותר ולא חולמים להפוך את הכתיבה שלהם לקריירה. כותבים שרק מחפשים יד מכוונת. ובינינו, כמה כותבים של רבי מכר אתה כבר מכיר? אני היה יד המכוונת שלהם, עניתי בוודאות, והחלפתי את נושא השיחה, לא לפני שמניתי בפניה כמה מהשמות של מחברי רבי המכר שפגשתי במהלך השנים האחרונות. אבל בסוף היום חזרה אליי השיחה שלנו. חשבתי לעצמי שאולי השם רב מכר באמת עלול להרתיע את מי שמבקשים לטעום את טעמה של הכתיבה, ולא חולמים להסתער על טבלת רבי המכר, כאלה שרוצים לכתוב כי הם, ובכן, אוהבים לכתוב, וזה עושה להם טוב על הלב. ואולי השם רב מחר עלול להבהיל אותם, או להרחיק את מי שרוצים ללמוד איך לשפר את כתיבתם ברשתות החברתיות, לכתוב טוב יותר למען עצמם, ואולי חולמים להנציח את הסיפור המשפחתי שלהם, ממש לא חושבים על כתיבת רב-מכר. לפתע נתקפתי חשש שחברתי צודקת, ושאולי יהיו מי שירגישו שזאת כותרת מתנשאת ומרחיקה, או כאלה שיזלזלו בספר בעל שם שכזה, יחשבו שזאת כותרת שיווקית ושטחית בסגנון כך תהיו מיליונרים. הלכתי עם זה כמה ימים, עד שהצלחתי להבהיר לעצמי, ובהמשך גם לסובבים אותי, שרב מכר, זאת בסך הכל דרך אחרת לומר, שנדרשת פה עבודת כתיבה ברמה גבוהה. שאם כבר לכתוב, גם אם זה רק לעצמך, אז למה לא לנסות לכתוב הכי טוב שאפשר, באופן הכי סוחף והכי פופולרי, בדיוק כמו שעושים כותבי רבי המכר שמצליחים לגעת בנשמות של המוני קוראים ברחבי העולם. חזרתי לחברתי והסברתי לה, שמי שיקרא את הספר בסך הכל יצא לטיוד בתוך הראש הכותב שלי, ויקבל גישה למוחי ולכלים המקצועיים שאני משתמש בהם כדי להיות כותב פורה. הוא ילמד להכיר את שיטת הכתיבה שלי, ויתוודע על הדרכים המגוונות שבהן אני פועל כדי להביא את ספריי לכמה שיותר קוראים בארץ ובעולם. הרי כל בר דעת מבין שאם דונלד טראמפ יוציא ספר בשם "להיות נשיא", הוא לא מבטיח לקוראיו להפוך לנשיאים הבאים של המעצמה הכי גדולה בעולם, אלא מספק להם הצצה אל תוך מוחו וליבו של מי שהיה נשיא. הוא מעניק להם כלים להיות נשיאים בעבודה, במשפחה או בזוגיות. הסברתי לקבוצת המיקוד הכוללת את בני משפחתי, חברים קרובים וקבוצה סודית שאני מפעיל בפייסבוק. וכך גם לגבי הספר "רוצים שתהיו עשירים" שטראמפ כתב עם רוברט קיוסקי, מחבר רב המכר "אבא עשיר, אבא אני". קראתי את הספר פעמיים בצעירותי, ולא הפכתי להיות עשיר בסיום הקריאה, אך בהחלט שיניתי את גישתי לכסף ואת התנהלותי איתו, מה שהוביל אותי עשור אחר כך גם להגדיל את הכנסותיי מטרת הספר שאתם מאזינים לו, היא להכניס אתכם אל חדר העבודה הצפוף והמבולגן שלי. ייתכן שבחדרים של כותבים אחרים, תקבלו המלצות שונות שאף עשויות לסתור את כל מה שאומר כאן, וזה בסדר. כתיבה היא לא מדע מדויק, היא אמנות שמבוססת קודם כל על חופש מחשבה. או כפי שהיטיב לנסח זאת הסופר האנגלי, ויליאם סומרסט מוהם, קיימים שלושה חוקים לכתיבת רומן. לרוע המזל, איש אינו יודע מה הם. אני לא מתיימר לומר לכם מה נכון ומה לא נכון בכתיבה, אלא להראות לכם איזו דרך עובדת עבורי כדי לאתגר אתכם. ובעיקר, להסיר מראשיכם את כל החסמים שאומרים לכם, אני לא מסוגל, אין לי מוזה, אין לי השראה, אני לא יודע על מה לכתוב, או אני תקוע. מטרתו של הספר הזה היא לסייע לכל מי שרוצה לספר סיפור, מכל סוג שהוא. לאמא או אבא המעוניינים לכתוב סיפור לילדיהם, לנצול שואה מבקש להנציח את סיפור הישרדותו. לקואוצ'ר או למטפלת המעוניינים לתעד את שיטת הטיפול שלהם, לבשלנית המבקשת לאחד את כל מתכוניה לספר בישול, לבעל עסק המעוניין למתג את עצמו כמומחה בתחומו, ולכל מי שמוחו שופע רעיונות ועולמות מופלאים.